אנחנו כאן בסרטון ראשון, בעצם שני לאחר הפרישה שעשיתי, ואני רוצה להתחיל לדרג אנשים, יוטיוברים, סטרימרים, יוצרי תוכן בכללי, לפי כמה אני אוהב אותם, כמה התוכן שלהם טוב וכל זה. בכללי הטופ היה טופ 100, אבל לא עשיתי אותו בגלל שתי סיבות. אחד, יותר מדי אנשים, יותר מדי זמן. הסרטון שצילמתי כבר לקח 40 דקות, וקשה לי, כאילו אני רק ילד, אני נער, ילד, אני בגבול של ילד, ולכן אין לי זמן לערוך לזה. אני די לומד כרגע, כי כרגע אני בתיכון וזה קצת קשה, קצת הרבה קשה, כאילו, אז זה קשה, אז לכן אני עושה סרטונים יותר קצרים, של 10 עד 15 דקות. לפעמים קצת פחות, לפעמים קצת יותר, אבל הבנתם. ולכן קיבצתי את זה ל-20 עד 35, אני לא זוכר אפילו כמה עשיתי, שאני הכי אוהב בכללי, שכאילו אני הכי אוהב אותם מבחינת תוכן שלהם, ומי שזה פה ברשימה הזאת, או שמעניין לדבר עליו, או שהוא מהגדולים בארץ, או שכאילו אני מאוד אוהב אותו. זה האנשים שיש פה. כי יש פה כמה כאלה שהם לא מוכרים בכלל. לא אגיד שמות, כן? אני לא עוד שונשו, אבל לא אגיד שמות, אבל יש פה כאלה פחות מוכרים, אבל שאני מת עליהם. נגלח את זה בהמשך. טוב, נתחיל עם הסולטיז. מה זה התחלה? טופ ארצי, אני חושב, אם הם גם היו עושים תוכן בחול, הם היו מעל 10 מיליון לדעתי. 10 מיליון סאבים, הם מטורפים, באמת הם מטורפים. אין לי פה יותר מדי מה להגיד עליהם, אני חושב שהרבה מאוד ישימו אותם פה. וזהו. זיגי אני אשים אותו באחלה, כן, כי הוא כן מדבר טוב, והוא אחלה של סטרימר, יוטיובר, אני לא יודע אפילו איך לקרוא לזה. אני שם אותו פה פשוט, אין לי יותר מדי מה להגיד עליו. מאסטר רועד הוא יכול להשתפר. לפעמים הוא באמת אחלה, לפעמים הוא פשוט לא. ולכן הוא ביניהם, כי אף פעם הוא לא באמת יכול להשתפר. זה לא משהו, אבל בגלל שזה מה שביניהם, אז לכן אני שם אותו פה. טוב, ברג'יל, אני שם אותו באחלה, כי ברג'יל הוא באמת טוב, הוא טוב במה שהוא עושה, אבל חסר לי הגיימינג קצת, אצלו אפילו קצת גיימינג. אין אצלו טיפת גיימינג וקצת חסר לי. לעומת זאת, אצל הסולטיז נגיד, התוכן שלהם ממש כאילו לא צריך בכלל שום דבר נוסף, הבנתם את ההבדלים. אתם לא יכולים להשוות את ברג'יל לסולטיז. טוב, סייקניק, אני שם אותו ביכול להשתפר רק בגלל הניסיון שלו. אם לא היה לנו את הניסיון והביטחון שיש לו היום, הוא גם היה פשוט לא. כי אני לא אוהב תוכן של פורטנייט, בכלל לא אוהב. טוב, בן קיסר, אני שם אותו במטורף, כי הוא אגדה של יוטיוב, אין מה לעשות. הוא כן פרש בזה, אבל אין מה לעשות, הוא אגדה של יוטיוב, ולשים אותו פחות מזה זה פשע. דניאל דסטיני היא יכולה להשתפר, אני חושב, היא באמת לא כזאת טובה. אני פשוט לא כזה אוהב את התוכן שלה. אוקיי, דה כהן, רוכב הטרנדים הכי גדול בעולם אי פעם. אני לא אוהב את התוכן שלו בכלל. ראיתי עכשיו שהוא התחיל לעשות סקוושי גם, מי שמכיר. כאילו זה עכשיו הטרנד, וזה מה שהוא עושה עכשיו. אבל בעוד חודשיים, אם הטרנד אפילו יהיה מיינקראפט, הוא יעשה מיינקראפט. אם הטרנד יהיה לקפוץ מהגג, הוא גם יקפוץ מהגג. הוא עושה הכל רק בשביל הטרנד. ולכן הוא פה. דניס טל הוא במטורף לפני קיסר, הוא פשוט מטורף. אין לי מה להגיד עליו יותר מדי. טוב, כאילו זה בהמשכים מה שעשיתי פה, כי הייתי צריך רגע לעצור, אז זה בהמשכים, אז אני לא זוכר מה אמרתי לפני זה, ולכן אנחנו נמשיך, כמה כיף. קרן רובין, אני אשים אותו וואו, זה קשה. אני אשים אותו באחלה, כי רק בגלל הרמה של התוכן שלו, אני שם אותו פה. אבל בתור בן אדם, אני חייב להגיד לכם דוגרי, אני לא אוהב אותו בתור בן אדם. עכשיו אתם בטח אומרים, כאילו, איך אתה יודע, אתה רק רואה אותו בסרטונים. אני ראיתי אותו גם כמה וכמה פעמים במציאות. גם מול חברים שלי, גם מול זה. וגם מולי. הוא לא מתנהג כפי שנגיד, שפגשתי יוטיוברים אחרים, כמו אינדגים פגשתי אותו וזה, הוא לא מתנהג באותה רמה. הוא היה הופעה שלו בבית ספר שהייתי בו, לפני כמה שנים, נגיד ילד זרק לו פתק, כאילו כובע עם כזה פתק, מכתב כזה שהוא רצה לשלוח לו, שהוא מאוד אוהב אותו וזה, הוא גנב לו את הכובע ולא החזיר לו. ודברים כאלה, ולכן בתור בן אדם אני לא אוהב אותו, אבל בתור רמת תוכן הוא מאוד גבוה, אין מה לעשות.
פיילרוף פשוט לא, אני לא אוהב את התוכן שלו, הוא כמו סייקניק רק בלי הביטחון והניסיון. אותו דבר גם סרבי. אני פשוט לא יוסיף עוד מילים כי זה מה שהם, אין לי מה להגיד. סטינגר יכול להשתפר, כי סטינגר יש לו תוכן של מיינקראפט, אחלה תוכן, אני באמת אוהב מאוד מיינקראפט, כאילו אני מאוד אוהב מיינקראפט, קונטר סטרייק ואופן פרונט, זה שלושת המשחקים שאני הכי אוהב. ולכן הוא פה, אני אוהב את סטינגר יחסית. פריזי גם יכול להשתפר, באמת אני לא חושב שהוא יותר מדי טוב, הוא לא שיא היוטיוברים, שיא הגיימרים. אם הוא עוד יוסיף קצת גיימינג, אולי קצת ישנה את התוכן שלו, הוא יכול גם להגיע למטורף או אחלה. אלבזון רוכב טרנדים, לא כמו דקוי, אבל רוכב טרנדים. ממש רוכב טרנדים אפילו. טוב, מאפין, אני שם אותו וואי, זה קשה. אני שם אותו פשוט לא. הכי גבוה. רק בגלל הטאצ'בוסט מאפין. תקשיבו, 300 שקל לטאצ'בוסט מאפין, ומה ההבדלים בין 300 שקל לבין 60 שקל? כתוב שם וי כחול מקצוענות וזוהר בחושך. באמת, איזה שטויות. 240 שקל לזוהר בחושך ומקצוענות? קודם כל, מה זה מקצוענות? זה כתוב שם ההבדלים מקצוענות 5 כוכבים וברגיל מקצוענות כוכב. מה, כאילו באמת, אני באמת שואל, מה זה מקצוענות? מה זה עוזר לי, המקצוענות הזאתי? אז כן. ניקו, אני שם אותו בפשוט לא. הוא פשוט רק עושה רובלוקס ורובלוקס ורובלוקס ורובלוקס, ואני לא מתחבר לזה. דיישון שהוא האגדה הכי גדולה של יוטיוב בישראל. אני חושב, באמת, מערכם בתור חבר מועדון שלו גם. אני מת על דיישון שהוא ביוטיובר הכי טוב בישראל. ובאמת אני חושב, אתם יודעים מה? לא בפער. אני חושב שיש עוד איזה יוטיובר שאני אגיד לכם פה במקום שני. כן, הוא יותר טוב ממנו, דיישון שואו, אבל זה כי יש לו יותר סאבים, יותר, בכללי הוא יותר שונים ביוטיוב, ולכן זה כאן. כאילו אם הייתי צריך לדרג לפי נקודות, דיישון שואו נדרג אותו 100 מ-100, אני באמת חושב 100 מ-100, סולטיס 97 מ-100, היוטיוב במקום שני יהיה 99, ומקום שלישי 98. זה עד מה שאני חושב. ניסיון דוד טובוב באחלה, אני באמת אוהב את התוכן שלו. אין לי פה תמיד מה להוסיף עליו. אחלה תוכן. בנזיני, כשהוא היה, הוא פיברק הכל, ולכן הוא יכול להשתפר. ברור שהוא לא יכול להשתפר, כי הוא כבר פרש, אבל הבנתם את הפואנטה. וואו, בלקבירד, אני שם אותו בטופ ארצי, אני מת על בלקבירד, אין לי יותר מדי מה להגיד עליו. הוא פשוט עושה תוכן טוב. ולכן הוא פה. חמוד תהיה באחלה. כאילו, הוא כמו גרסה הטובה של פריזי. אבל אין פה את המידע מה להוסיף. שיר ואלעד, הם לא קשורים לעולמי היוטיוברים והגיימרים, הם פשוט יוצרי תוכן, בטיקטוק יותר. הם פה, אין לי יותר מידע מה להגיד. אני פשוט פחות מתחבר לתוכן הזה, אבל בסדר. נועם פירוז, יהיה במטורף, אני מת על נועם פירוז, בתכלס. אין לי יותר מידע מה להוסיף. אני רואה שכל מי שנשאר פה הם בטופ 2, וואו. כאילו בטופ 2 זה. רונן ג'י ג'י גם פה, אני מת על רונן ג'י ג'י, באמת אוהב אותו, רק המשיך. In the game, אני שם אותו פה, במקום הראשון אני חושב אפילו, יש תוכן מאוד טוב, אבל קשה לי עם זה שהוא הרבה תוכן מזויף. נגיד סרטון לפני כמה סרטונים שלו, הוא עשה בית ספר הזה. על 5 דקות הראשונות יצאתי מהסרטון, עוד לא סיימתי אותו בכלל, אני גם לא ראיתי אותו עד היום, לא רוצה לראות אותו, הכל שם לא אמיתי. דושי, כמובן, גם פה אני מאוד אוהב את דושי, אבל הוא יכול להשתפר בתוכן שלו. עודד SVR, הוא פה, אני מת על עודד, באמת אני מלחם את זה. וואו, נונסטופ יהיה פה אני חושב, אני מת על נונסטופ, וזנטי, מלא לא מכירים אותו, הוא לא, איך אני אגיד את זה, אפילו לא גיימר, הוא לא סטרימר מוכר, בסדר? אבל אני הכרתי אותו בגלל דיישון שואו ואני מת עליו, אני עכשיו גם באמת, איך שאני אערוך את הסרטון הזה אני גם מצפה בו, ואני מקווה שהוא עוד לא יתחיל את המשחק שרציתי לשחק איתו, עזבו. אז אני חושבת שזה הדירוג שלי, בתכלס, מי ששואל מה זה, תתעלמו מזה, לא עדי כוח למחוק את זה. זה הדירוג שלי, בכללי, דיישון שואו וזנטי הכי טובים, אני גם חושב שבפער, עודד, באמת, אתם יודעים מה, גם עודד איתם, שלושתם בפער, הסולטיס גם מאוד טוב,
ורונן ובלקבירד פשוט על אגדות של יוטיוב. כל השאר במטורף, אני מאוד אוהב אותם, מאוד מעריך אותם, אבל כן יש שם מקום קצת לשיפור. אחלה, הם כן יכולים להשתפר, כן חסר קצת אולי הגיימינג, או שחסר קצת התוכן לגדולים יותר וכל זה. יכול להשתפר, אין פה יותר מה להוסיף. בכל הדברים הוא יכול להשתפר, פשוט לא, או שהוא רוכב אחרי טרנדים, או שהוא לא לטעמי התוכן שלו. בתכלס זה הדירוג שלי. אני חושב שזה אחלה דירוג, תגיבו לי מה אתם חושבים על הדירוג הזה. ואגב, לבסוף, עכשיו כאילו בסוף, תגידו לי, תנחשו באיזה גיל אני. מי שמנחש את התשובה הנכונה בפעם אחת, כל אחד פעם אחת. אם אני אראה מישהו כותב פעמיים, אני פשוט לא יחשיב את שתי התשובות שלו. מי שיגיד את התשובה הנכונה, אני אעביר לו בביט 50 שקל, כאילו, כן, מזל טוב לו, מולד שמח. יש לכל אחד פעם אחת לנסות את זה, מאז שאני אעלה את זה עד יום למחרת, כי רק אז אני אראה את התגובות. אני אראה את התגובות כל שעה וחצי, אני אכנס לראות את התגובות שלכם, אני באמת מקווה, תנו לייקים, תנו סאבים, אני באמת רוצה להגיע לרמה ארצית. ותכלס, זהו, זה הטבלה שלי. אין יותר מדי מה להגיד, אני גם רוצה לסיים את זה כדי לראות לייב של זנתי. אני איתכם אמיתי, אני אדבר איתכם אמיתי. אני לא חותך כמעט שום דבר, ולכן אני חושב שזה טבלה מאוד טובה. טוב, יאללה, בואו נסיים כבר, למה מתחיל להיות מאוחר, אני מצלם את זה ב-12. יאללה, ביי, נתראה בסרטון הבא ותנו לייק.